שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, ה-16 ביוני 2016, ירח בקשת, צמוד לשבתאי, במרובה לנפטון, במרובה לצירים, ואז גם מרובה ליופיטר. ומה זה אומר בעברית? זה אומר שהיום אנחנו רגישים מהרגיל, זה אומר שהיום אנחנו יכולים לצפות לתמיכה, לצפות לאהבה, לצפות לחום ואהבה מהאנשים מסביבנו, ולא לקבל מספיק, וגם להיות קרירים בעצמנו. ולהרגיש לא בטוחים בעצמנו, כמו שאנחנו רגילים, ולהיות הרבה יותר פגיעים. איך אנחנו מרפאים את זה היום? קודם כל, אנחנו מסתפקים במועט, ואומרים תודה על מה שיש. שנית, אנחנו נותנים לעצמנו את התפיחה על הגב, אנחנו נותנים לעצמנו את הלטיפה על הראש, אנחנו מחזקים את עצמנו ונותנים לעצמנו את האהבה ואת החום ואת החיזוק. וככה, גם לאנשים אחרים בסביבה שלנו, בצורה אקטיבית. לא לוקחים הכל ללב היום. לא לוקחים הכל ללב היום. יש משולש מים גדול בשמיים, מים זה רגש. אנחנו יכולים כרגע לתקשר דברים בתוך מערכות היחסים שלנו. כל מה שיצא מאיזון, כל מה שכבר לא מרגיש לנו אותנטי או נכון בשבילנו, תקשר אותו בצורה חכמה ואוהבת וכנה ורגישה, ולהביא מזור ורפואה למקומות כואבים בתוכנו. אז, שיהיה לנו ויקנד נהדר, שיתחיל לנו שבוע טוב. תודה שהקשבתם. להתראות.